תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, גמר חתימה טובה לכולם, אחרי ראש השנה כבר. נכתב מה שנכתב, מצפים ומקווים. מצפים ומקווים מהבורא יתברך שבאמת הכל נכתב עלינו ועל כל כלל ישראל בעולם הארץ ובעולם כולו לטובה ולברכה. שנזכה לראות רק טוב, לראות בטוב השם. נמצאים בתוך עשרת ימי תשובה, שכבר היום זה היום השלישי מעשרת ימי תשובה. יום ראשון של ראש שנה, יום הראשון היה יום ביום שלישי, יום רביעי היה יום השני, היום זה יום השלישי של עשרת ימי תשובה. ואף אחד מאיתנו לא יודע, אף אחד לא יודע מה כתוב שם, וזה מפחיד. אני יודע מה נכתב שם. שנה שלמה שעומדת לפנינו, אין איתנו יודע עד מה. אף אחד לא יכול לנחש ולא לדמיין, כמו שלא יכולנו לנחש את השנה הקודמת ולא דמיינו מה שראינו. אבל הפעם אני מתפלל שאנחנו לא מדמיינים כמה טוב הולך לבוא, אבל זה תלוי בנו. אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא טוב, הוא ערך אפיים, טוב ומטיב, טוב לטובים, מטיב אף לרשעים. הקדוש ברוך הוא מלך רחמן. הקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא חפץ בהשחתת עולם. הוא לא רוצה להרוג אנשים, הוא לא רוצה לפצוע, ולא רוצה לגרום לאנשים חלילה להיות נכים, ולא לאנשים לסבול בחיים, כי כשאנשים סובלים, שעם ישראל חלילה בצער, גם הוא בצער. והוא כל כך רחמן שאפילו אחרי שהוא כבר כתב מה שכתב, נתן לנו 10 ימים לתקן. וביום כיפור הכל יכול להשתנות לצד השני, ממש להתהפך לצד השני, לקצה הקיצון הכי גדול, לטובה ולברכה. הוא כתב ולא חתם, והוא ממתין שהאדם יתקן. שם כתוב בחז"ל על נבל הכרמלי שיצא על דוד המלך וביזה וחרף אותו, שדוד המלך היה נמצא בגלות והיה נרדף על ידי אבשלום בנו. אז דוד המלך שלח לנבל הכרמלי, שביום שהוא גזז את צונו, את העבדים שלו גרמו הרבה טוב ושמרו על הצון של נבל. ואז הוא יצא על דוד המלך ואמר, מי דוד ומי בן ישי? מי דוד ומי בן ישי? הלא רבים עבדים המתפרצים היום אל אדוניהם. איזה מילים, איזה מילים הוא דיבר על דוד המלך ירחם השם. כשבאו העבדים וסיפור את זה לדוד, דוד המלך רצה לדון אותו, מכיוון שהוא היה מורד במלכות. דוד המלך מלך, צריך להרוג אותו. כשהוא יצא לדרך ואביגיל שמעה, אביגיל אשתו של נבל שמעה את מה שקרה, היא לקחה מלא אוכל ודבלות ובאה לדוד, והוא פגש אותה באמצע הדרך. ואז היא אמרה לו, נבל הוא ונבל שמו, מה אתה אדוני המלך, אתה תעזוב אותו ואת נפש אויביך יקלעינה בכף הקלה, אדוני המלך, למה אתה תעשה דבר כזה? ואז אחרי זה הוא נרגע והוא בירך אותה ואמר לה, ברוכה השם, ברוכת להשם וברוך תעמך אשר מנעת אותי מבוא בדמים. ודוד המלך לא פגע בנבל, אבל הקדוש ברוך הוא לא ויתר. המתין הקדוש ברוך הוא לנבל כמה זמן? ויהי לעשרת הימים. ויבוא ויתפייס ויבקש סליחה מדוד המלך, אבל הוא לא עשה את זה. ויגוף השם את לב נבל ויהי לאבן, מת. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נותן צ'אנסים. אפילו שנבל עשה מה שעשה, חיכה לו, המתין לו, בוא, יש לך 10 ימי תשובה, קח את עצמך לידיים, תהיה גיבור, טעית, תבקש סליחה, תתפייס, די. אבל הוא, עם הגאווה שלו, לא עשה את זה, והפסיד את החיים שלו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא ויהי לעשרת הימים. בעשרת ימי תשובה השם ממתין, מצפה, מחכה לכל אחד מאיתנו. בוא נראה אותך, תעשה איזה צעד לקראתי, תשובו אליי, תעשה צעד אחד לקראת אבא שלך,
תעשה משהו שתראה לי שאתה רוצה רק, אתה רק רוצה להשתנות. אתה מתחיל להיות קצת רציני ולהבין שהדרך שאתה חי בה היא לא נכונה. שזה שאתה בוגד במי שנותן לך לחיות, במי שנותן לך אוויר, במי שנותן לך חמצן בדם שלך, במי שנותן לך כוח לאוזניים שלך לשמוע, וכוח לעיניים שלך לראות, וכוח לפה שלך לדבר, ושלא תהיה אילם, שלא תהיה חרש, ושלא תהיה עיוור. שהכל נראה לנו כמובן מאליו, ושום דבר לא מובן מאליו. לרגליים שלך לנוע, לידיים שלך לנוע, ללכת, לעשות דברים, לחשוב, שהמוח שלך יעבוד נכון. כל זה רבותיי, נתנה של הקדוש ברוך הוא, רגע, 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 כל שנייה, אנחנו נתונים לחסדיו של השם יתברך. והאדם עם אותו הכוח שנותן לו הקדוש ברוך הוא, עם אותו חסד שגומל אותו הבורא, שלא מגיע לו, רבותיי, לשום אדם אין פה זכות בעולם הזה. ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. מי קדימני ואשלם? לאף אחד לא מגיע שום דבר. חסד אל כל היום. אם רק יכול למודד את האדם לפי מעשיו, כולם היו מתים. כולם היו מתים. והקדוש ברוך הוא כל הזמן מעריך אף לכולם, לכולם, לכולם הוא מעריך אף. ועם אותו חסד שהשם עושה איתי, אני הולך ומורד ובוגד. אוי וואי. זה כפול ומכופל כמה זה נורא והיום. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אסור לנו להיות כפויי טובה. אני אומר, עזבו את הכל, עזבו את הכל, עזבו את מה ייכתב ומה לא ייכתב. אנושיות. אנושיות, מי שעושה איתי טוב, איך אני יכול לגמול לו רע? זה לא אדם שעשה איתי טוב, אז איזה טובה פעם עשה, וגם על זה אני חייב להיות אסיר תודה לאותו אדם. זה ברור עולם שכל מה שיש לך ומה שאין לך, הכל, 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 כל חסד, כל שנייה, זה רק ממנו. איך אפשר לו לאדם לבגוד במי שאמר והיה עולם? איך אפשר לו לאדם ללכת נגד אותו אחד שמהווה ומחיה אותו, את אשתו, את בניו, את אחיו, את אחיותיו, את אביו ואת אמו, שומר אותך בדרך, שלא יקרה לך שום דבר, מחזיר אותך הביתה, כשאתה אוכל שלא תחנק, כשאתה יושן שלא תמות במיטה שלך, בידכי הפקיד רוחי פדית, הוציא השם אל אמת, מודה אני לפניך המלך חי וקיים שקמת בבוקר, אם אותו כוח אדם ילך וימרוד במי שאמר והיה עולם, עם אותם אצבעות הוא ילחץ באיזה כפתורים שמובילים אותו למקומות הכי נוראים, שהשם שונא אותם של זימה וניוף. אדם יחשוב לעצמו קצת. קצת מחשבה לא מזיק אף פעם. לא מזיק על האדם. כשאדם יתבונן ושב ורפא לו. פן יבין ושב ורפא לו. תתבונן. כשמתבוננים מגיעים לרפואת הנפש. חולי הנפשות. זה החטאים, זה חולי הנפש. ועשרת ימי תשובה, רבותיי, זו מתנה. כי הקדוש ברוך הוא היה צריך לפי הדין לעשות כתיבה, וזהו. מה זה כתיבה, עשרת ימי תשובה, אפשר למחוק? מה זה פה, איפה יש דברים כאלה? ויש עשרת ימי תשובה, ויום כיפור, וגם ביום כיפור לא חותמים. חכים כל כיפור, אולי ברגע האחרון לפני הנעילה יישא ישנה, וטק, בשנת החתימה נעשית בנעילה. תראו כמה רחמים, כמה נעלח, כמה לא חכם. כמה האדם הזה עקום, אותו אחד, שלא, אפילו בשעת הנעילה לא מתעורר. הוא נשאר בשלו. הוא נשאר בשלו. אני לא מסוגל, אני לא יכול, אין לי כוח, עזוב אותי, לא בשבילי, כל מיני תירוצים כאלה. אוי, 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 אוי. כמה, רבותיי, כמה אחרי שחס ושלום קורה משהו, כמה אנשים מוכנים להשתנות? אני אתן, אני אעשה, אני אשים מטפחת, אני אלך צנוע. זה כבר בעיה. רבותיי, אחרי שנחתם זה כבר בעיה, זה כבר משהו אחר לגמרי. היום זה בשניות, שניות, דמעה אחת, תראו תשובה אחת, טק. רבותיי, אי אפשר להבין מה זה התפילות של הימים הללו, אי אפשר להבין מה זה הכוח של פרק תהילים אחד שיהודי אומר בזמן הזה, של עירור תשובה אחת בימים הללו, של דיבור אחד עם הבורא יתברך, אמיתי, מעומק הלב. אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. במשך השנה זה יכול להיות לך 100 ימים שאתה תעשה, זה לא יהיה כנגד דקה אחת מה שעשית בימים הללו. זה, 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 זה פלנטה אחרת לגמרי. עשרת ימי תשובה, וואו, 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 זה עלית על כולנה. וזה לא סתם, זה ימים גדולים ועצומים, תנצל אותם. מתי הוא נזכר לבכות חלילה שאף אחד לא יבכה?
מתי שכבר קורה משהו, זה לא אוכל כבר. ירמיה הנביא, ירמיה הנביא, היה מוכיח את עם ישראל לפני החורבן, אמר להם, תקשיבו טוב, אתם לא מבינים מה הולך לקרות, תקשיבו טוב, יהיה דברים שלא נעימים, תקשיבו לי, תחזרו בתשובה. היו מעיפים אותו, היו בזים לו, שום כלום. מה אומר המדרש על הפסוק? על נהרות בבל שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון. מה אומר המדרש? על נהרות בבל שם ישבנו, גם בכינו. הוא הלך איתם ביחד, ירמיה הנביא הולך איתם ביחד, וכשהם הגיעו לנהרות בבל לקחו אותם בשבי, כולם מתו, נרצחו מיליונים בירושלים, דמם נשפך כמיים סביבות ירושלים ואין קובר, מסעזע. והנשארים נקבלו באזיקים והלכו שבי לבבל, למדינתו של נבוכדנצר הרשע, יימח שמו ויאבד זכרו. לקחו אותם בשבי, ירמיה הלך איתם עד בבל, שהגיעו נהרות בבל, עצר ירמיה, אמר להם, אני חוזר לירושלים. התחילו לבכות, למה אתה הולך? תישאר איתנו, כולם בוכים. בכה ירמיה הנביא ואמר להם, איי איי איי, חי נפשי, אני נשבע לכם, אם הייתם בוכים לפני החורבן כמו עכשיו, לא הייתם יוצאים לגלות, לא היו מתים אנשים, לא הייתם יוצאים לגלות. היה הולך בדרך ירמיה, אומר הנביא, מריב חתיכות בר מינן, חתיכות של ידיים, רגליים, ראשים של אנשים, נשק אותם ובוכה. למה לא שמעתם בקולי? למה לא הקשבתם לי? אם הייתם שומעים לי, לא הייתם מגיעים למצב הזה. אבל דיברתי, התחננתי, בכיתי, בזתם לי, למה? רבותיי, זה בדיוק אותו דבר. למה צריך לחכות חלילה? למה לא עכשיו לקחת את עצמנו לידיים? למה כל אחד יש לו את השעננות הזאת? עזוב אותך, נו, מה, אני בחור צעיר, אני בחור חזק? נראה לך שיכול לקרות לי משהו? אוי, כמה אסונות שמעתי השנה על צעירים וחזקים. וואי, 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 וואי. וכמה בתי אבלים הייתי. אופנוענים ולא אופנוענים, והולכי רגל ורוכבי אופניים. ורוכבי מכוניות ומחלות ומל, אין לי כוח, אין לי כוח. כל זה נחלת העבר, תכלה שנה וקללותיה. אבל אם שנה שעברה הייתי אומר להם באוזן, תשמע, השנה הולך לקרות כך וכך, והם נותנים איזו תפילה טובה, אז יכול להיות שהם היו כאן עכשיו, לא יכול להיות, בטוח. אתם יודעים, כתוב בספרים, שמי שיכול להגיד, דברי חיזוק ביום כיפור בבית הכנסת, שממש ייכנסו ללב של האנשים, והוא לא אומר, עובר על איסור דאורייתא שלא תעמוד על דם רעיך. למה? כי אנשים יכול להיות אחד ישמע ויתחזק, וזה ימנע ממנו מוות, ממנו ובני משפחתו. אתם מבינים את הגודל? למה שהאדם עכשיו יושב שענן ויגיד לי זה לא יקרה? מה אתה? ממה אתה עשוי? למה? מה אנחנו? מה חיינו? מה כוחנו? מה גבורתנו? הרי אתה הולך על חוק דק. מי שמזיז אותך או מניע אותך, וכוח מי ינידך, אתה הולך להגיד בערב יום כיפור, לך אלית שוקתי, לך חשקי ואהבתי, לך ידיי, לך רגליי, לך עיניי, לך הכל. אל תשכח מי מזיז אותך, של מי העיניים שלך. אתה לא שלך, אתה ושלך שלא. אתה יציר חומר גבייתו כאבק דק. אבל אנחנו עשויים מכלום. אדם, אפר דם מרה, אומרת הגמרא. מה אנחנו, מה חיינו? שנייה אחת, רגע כממרה, והאדם איננו בר מינן. אתם יודעים, אני, אחד הדברים שהכי זעזע אותי בחיים שלי, אני קשה לי לראות דם. מאוד, אני מאוד מאוד, וואי וואי, שאני יושב סנדק בבריתות, אני סוגר את העיניים בכל הכוח. למה אני לא יכול לראות את זה, זה אני יכול להשתגע. אני יכול להתעלף. אני פעם, סיפרתי לכם, פעם הייתי כשהייתי בן 18, הייתי באיזה ברית בישיבה, אז מישהו ביקש ממני, חשבתי לעצמי איזה גיבור, אמרתי, טוב, נו יאללה, אין לו מישהו, אז אני אעשה. אמרתי, תצלם את הברית. אז עליתי על כיסא והחזקתי את המצלמה. פתאום שהגיע הברית, נפלתי כזה, ומזל, אבא שלי עמד לידי, אתה למעלה, טמבל, מה אתה מצלם לי בריצות? אתה יכול לראות את זה? רד למטה! ירדתי. מזל שהוא היה לידי, לא הייתי עף. אני לא יכול. אז פעם אחת, מישהו שכנע אותי, אני לא מסוגל לראות את זה. פעם אחת, זה היה. לקח אותי בדשעה באב.
יש מנהג כזה של פרסים שבתשעה באב שוחטים כבש ומחלקים את הבשר שלו לעניים. סבתא שלי עליה השלום כל שנה הייתה אוספת כסף, שוחטת עופות מחכת לעניים. אז הוא שקרה לי, וואי מה קרה לי שראיתי ששחטו את הכבש, הרגשתי ששחטו אותי. אתם לא מבינים, נהייתי לבן וכחול וירוק. מי שרצה לראות רמזור שכמו הצבעים שבסוכה מתחלפים, היה צריך להסתכל עליי. אתם יודעים, זה מזעזע. אתה רואה כבש חי, הולך, חזק, ופתאום כלום. אף לו אדם ו... בוא נראה, איפה הוא? איפה הוא? מה קרה לו? אמר רבי עקיבא, פעם באה אליי תייעה. תייעה? סוחר ישמעאלי. בדוי. אלה שהולכים ביערות. איך קוראים להם? אלה הם בצבא הגששים. הם מכירים כל שטח. הגמרא מספרת שעד כדי כך הם היו מומחים. המדרש מספר, סליחה בתנחומה, שהיה פעם איזה אחד כזה, שאל אותו מישהו, תגיד לי, מי הלך פה לפניי? הוא אומר לו, תקשיב, לפניך היה פה גמל, הוא עושה ככה עם היד שלו, הוא טועם את החול. הם אומרים, קוראים להם חיביה. החיבי והיבוסי, חיבי, הם כמו נחש, יודעים לטעום את החול, אגיד לך מה היה פה. אומר לו, פה עברה גמלה בהיריון, ועליה ישבה אישה בהיריון, בגמל מקדימה ישב הבעל עם שני ילדים. אתה מבלבל, אחו קדימה, משהו אמר בול. מטורף, הם יודעים הכל. אמר לו אותו תיירה לרבי עקיבא, על מה עומד העולם? אמר לו רבי עקיבא, על הרוח. אלא, אלא, על הרוח. אמר לו, תגיד לי, הגמל שלך על מה עומד? או גמל, אשיר על השם, כי גמל עדיי. אמר לו, גמל עליך יהיה מהבול. עומד על הרוח. אמר לו, אם אני אקח עכשיו חרב, ואני אכניס את הגמל שלך בתוך הבטן, הוא ימשיך ללכת, הוא אומר לו, לא. אומר לו, למה, מה חסר לו? הלכה הרוח. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם אשר יצר את האדם בחוכמה וברבו נקבים נקבים חלולים חלולים. אומר מרן השולחן ערוך, צריך לכוון בברכה הזאת. כמה כוונות הביא מרן, ואחת הכוונות שמרן מביא, שאף על פי שהאדם, מה שמחזיק אותו זה הרוח שבקרבו, וכשיש רוח, אם יש חורים, אז הרוח בורחת, קחו בלון, תנפחו אותו, שימו לו פינצ'ור, הלך הבלון, קחו גלגל, תנפחו, פינצ'ור, הלך הגלגל. אומר מרן, באדם יש רוח, ואף על פי שיש בו נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, והרוח הייתה צריכה לברוח, אבל נשארת בתוך החב, אם היא הייתה הולכת, גם אתה הולך. אז כמה אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא על כל רגע שהוא דורך כאן על האדמה הזאת? כמה צריך האדם להודות שהוא בריא, רופא כל בשר ומפליא לעשות. איי איי איי, רופא חול בשר, הרמב״ם גורס, רופא חולה בשר ומפליא לעשות. חולה בשר, כל אלה אנשים שהם חיים הם חולים. מה מחיה אותם? זה שהם יוצאים להתפנות. כי אם לא יכולת להתפנות היית מת. כי הפסולת מתרכזת בבטן והאדם מת. מה מחזיק אותך בחיים? זה שאתה יכול לצאת ולהוציא את הפסולת. רבותיי, כמה ניסיך ונפלאותיך שבכל יום עימנו. כמה טוב הוא מי שאמר והיה עולם, כמה הוא רחמן, כמה הוא טוב, כמה הוא מתים, כמה הוא מעריך אף, כמה הוא נותן לרשעים אפילו טוב, כמה הוא שומע את האדם, אפילו אלה שהכעיסו אותו, והרבו לפשוע ולמרוד כנגדו, ולא רק מרדו ובגדו, אלא ימרידו והפגידו אחרים, ויום אחד באו וחזרו בתשובה, הם היו מחטיאי הרבים. יש מישהו שהשם אומר לו, אני לא מקבל אותך בתשובה? הפותח יד בתשובה לך, לקבל פושעים וחטאים. ימינו פשוטה לקבל שווים. בתומר, שובו לאשר, העמיקו שרה. למי השם קורא לחזור בתשובה? העמיקו. ירדו לשאול תחתית, עשו את העבירות הכי חמורות, בואו הביתה. ולא מזכירים לו, אומר הרמב״ם, לא מזכירים לו בשמיים אפילו אחד מהחטאים שלו אחרי שחזר בתשובה. אחד, ואסור לאדם להגיד לבעל תשובה, זה נקרא לא תונוי שאתה מיתו, זה סור עונה מדאורייתא, להגיד לבעל תשובה, אתה משחק אותה, אני לא אשכח איך אתה היית מחלל שבת, איזה גנב היית אתה. אוי ואבוי לאחד שעושה דבר כזה, זה עושה עבירה, זה נקרא לא תונו, אסור להזכיר לו. הוא בעל תשובה, הוא כקטן שנולד. איזה רחמן השם יתברך. איך הוא מקבל אדם שהיה בשיעול תחתית, תחשבו על אליעזר בן דורדיה.
שחצה שבע נערות כדי להגיע לאישה. לא הייתה אישה שהיה שומע עליה שלא משלם עליה, הלך שילם עליה כיס של זהו, של דינרי זהב, ועבר עליה שבע נערות. ושהיא שמעה את זה, היא אמרה לו, וואלה, אתה, כמו שהרוח הזאת יוצאת ואין לה שובה, אתה אין לך תקנה. היא הייתה גויה, והוא יהודי. הלך הניח ראשו בן ברכה והתחיל לבכות, שמיים וארץ בקשו עליי רחמים. ערים וגבעות בקשו עליי רחמים. ואז השמיים וארץ אמרו לו, עד שנבקש רחמים עליך, נבקש על עצמנו. ערים וגבעות אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. ערים ימושו והגבעות תמותנה. כל אחד הביא לו פסוק. עד שאמר, ראה ששום דבר לא עוזר, אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. וזה אחד היסודות שבעל תשובה צריך לדעת. לא ערים יעזרו לך, ולא גבעות, לא שמיים ולא ארץ. הדבר תלוי בך. מתי שאתה תחליט? מתי שאתה תרגיש שאתה בפנים הכל נרכב לך והכל בא לך להקים מעצמך, כשהחיטה נרכבת באדמה אז מתחילה הצמיחה הגדולה. כשאתה תרגיש רקוב אז הכל יתחיל לצמוח. ואז הוא שם ראשו בן ברכה והתחיל לבכות ובכה ובכה. אנחנו שומעים לפעמים מושג שאנחנו שומעים מת מצחוק. הוא לא באמת מת. אבל אם אחד צחק, מת. הוא לא מת. אני רוצה להגיד לך כמה הוא צחק. לא יכול לנשום. איי, כואב לי הצד, איי, כואב לי פה, איי, לא יכול לצחוק יותר. בסדר. כואב, לא הפסיק. אחד בוכה, בר מינן בוכה, מה יפקה? מת מבכי. אליעזר בן דורדיה מת. בחד שמת. יצאה בת קול ואמרה, היי רבי אליעזר בן דורדיה מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. רבי אליעזר, אליעזר המחרבת, המדרוב הזה שעשה כל העבירות שבעולם, הוא נקרא רבי, בחר רבי ואמר, לא דיין לבעלי תשובה שמקבלים אותם, עוד שקוראים להם רבי, בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בכמה שנים. צוחקים על בני התורה, בוא, מי קוראים לך, מה אתה? אני שר ואני שר ואני שר, בוא תעשה איתי סיבוב בישיבה, אני רוצה לראות אותך. הם מבזבזים את הזמן. אני אקח אותך לראות בתל אביב, שם על המזח, מה הם עושים? הם שומרים על הזמן, מה הם עושים בזמן? שומע אחי, תביא בירה, יש לך כוסית? מלא, תמזוג איזה כוס. עוד כוס, עוד... מה יש להם בחיים שלהם? בלילות הם ערים, בימים הם יושנים, איזה בתים הם מקימים, איזה ילדים נולדים להם, לאיזה חינוך הם מגיעים, איזה בתים הם בונים. רבותיי, השרשרת הזאת הולכת ונהיית עוד יותר ועוד יותר מטורפת. כל דור נהיה יותר משוגע. לאן אנחנו מצפים להגיע? שמישהו יגיד לי את זה. בא הקדוש ברוך הוא אומר להם, אותי עזבו מקור מים חיים. לחצוב בהם בורות, בורות נשברים שלכם למין, נתן אל שיהיה בריא נמצא פה, אומר לי הרב, בוא סתכל. אנשים מדברים בהרגע, בכיסופים, מה קרה לך מיישבי היישוב היהודי בארץ ישראל? קיבוץ שומר הצעיר. וואלה, שומר הזה כל החיים שער צעיר, לא יודע מתי הוא יהיה זקן המהבול הזה. כל הזמן הוא צעיר. מה, הוא לא נהיה זקן? סתכל, רבותיי, קיבלתי את החרך של החיים שלי. מה הם מראים בסרטון בשומר הצעיר? מראים לך ממש תמונות חיות ממה שקרה שם. שמעתם את השם הזה, סטלין? אומר לכם משהו? רוצח, אחד הגדולים שקמו אי פעם בהיסטוריה. כמה אנשים הוא רק? 70 מיליון? 40 מיליון? היטלר ניסה להיות תלמיד שלו, לא הצליח. לא הצליח. 40 מיליון הוא שחט. רבותיי, הם בקיבוץ שומר הצעיר לוקחים את הילדים שלנו, עוקרים אותם מתורה, מורידים להם פירות שהם באו מתימן, ממרוקו, מלוב, הם באו מעיראק, הם באו מפרס, כמו שסיפרתי לכם מה שעשו לאבא שלי, בסייעת הדשמי, השם הציל אותו, באותו יום שהגיעו, הלך, למה הוא נכנס לקיבוץ שומר הצעיר, אמרו לו, פה שחבל על הזמן, בטעות, זה לא טעות שהשם ידע, שאבא שלי לא צריך להיות שם, אז אבא שלי ירד במדרגות כביכול שאסור לו לרדת שם, אסור לרדת, כי תגלה את כל הגיהנום שלהם. אז הוא נכנס בטעות למטבח, והוא רואה אותם לוקחים תרנגולים, הם לוקחים תרנגולים חיים, שמים את הראש להם מתחת, קרק! אבא שתראו, מה זה? ומה אתה עושה פה? אסור לך להיות פה. אמר להם, אתם צודקים, אסור להיות פה. הוא פשוט תפס הרגל שלו וברח, באותו יום הוא היה, באותו יום הוא ברח.
אמר, משוגעים? בארץ ישראל אוכלים נבלות וטרפות? הוא לא ידע שזה המשהו הקטן של הקביץ שומר הצעיר. נבלות זה רק אסיפת אחר. כל העבירות של השבת ושל התינופת של העריות שם, ירחם השם. מה הם מראים להם שם? רבותיי, עומד מורה, מלפניו מונחים כל התמונות של כל המטורפים של סטלין ועוזריו. מי זה ילדים? סטלין! מי זה? סטלין! מי זה? סטלין! ואחר כך מי זה? שם השני והשם השלישי, שם רשעים מרכבי, מה שם הם כל אלה? ומה הוא אומר להם? אני לא יודע לצטט את זה מדויק, אבל הוא אומר ככה, הלוואי והיה לנו את הזכות שסטלין היה פה בא לפה לקיבוץ שומר הצעיר והיה יושב איתנו ורואה איך הצלחנו עם הנוער. הוא היה, כן, היה לו עוד קצת משהו ככה ליהנות, ככה לפנות ערב, ככה איזו שחיטה יפה. אתם מבינים רבותיי? אותי עזבו מקור מים חיים. עזבת את השם! מה? רבותיי, שעוזבים את השם, אין דבר כזה יישאר בלי כלום. אתה חייב למצוא חלופה. הבור רקן בו מים? אין דבר רקן בו מים. או רקן בו מים, או יש בו מים, או נחשים והקרבים. אין מילוי של מים, נחשים והקרבים. אז מה יש בפנים? סטלינים. אז בחרו להם דרך אחרת. בחרו להם את סטלין במקום את הקדוש ברוך הוא. סוגדים לו. לרוצח שפל. זה לא מטורף, אז תגידו לי מה זה, אני רוצה לדעת מה זה. נחשוב על זה שאנשים מעריצים רוצחים. איך אמר לי אתמול, דניאל היה אצלי, אומר, הרב, תראה כמה הם מעוותים האנשים האלה, כמה הם שקרנים. מייקל ג'קסון, מייקל גרפסון, מייקל ג'קסון, זה כמו ג'קסון חתך את כל בני הנוער עם הג'קסון שלו, חתך אותם, היה שר, ואנשים היו עפים עליו. בייקר! חותכים תברידים. מה אתה חותך תברידים? היה מקפל את עצמו כמו איזה גומי, עושה כל מיני הצגות, צורח, כמו תרנגול הודו. כולו מקומד, חרפה, שחור, חורים באף כאל אבוקדו, ככה. עשו לו ניתוחים 700 פעם, פחחו צבע, לא עזר. ואף גרירה היה צריך לשים לו מאחורה. כלום! ובני הנוער מעריצים אותו. ומה הוא עשה? היה לו בית מטורף. אתם יודעים איזה בית היה לו? היה לו אחוזה. היה לו מיליונים. היה עשיר ביותר. היה לו מאחורי הבית, הוא עשה כמו סופרלנד. רק אבות, בחצר שלו, רק אבות ערים. עכשיו כל הילדים באים. והוא היה מתעסק עם כל הילדים. אחרי שהוא מת גילו את זה. ואנשים התחילו לצאת עליו. שמו מה השמאלנים אמרו. אנחנו מבקשים מכם. להפריד בין האומנות לבין האדם. הבן אדם הזה היה פדופיל, מטורף, חזר, ואני אמרתי לכם, אני פעם הקראתי מכתבה של עיתון חילוני, לא חרדי. לא זוכר איזה ידיעות אחרונות או מעריב, לא משנה. היה כתוב שם שמייקל שאלו אותו, יש לך הרבה כסף? הוא אמר, כן, הרבה, אבל לא מספיק הרבה. אמרו לו, מה אתה מתכוון? אמר, אם לא מספיק הרבה, הייתי עושה שואה שנייה לעם היהודי. ואנשים רוקדים עם מייקל, ושמים את התמונה שלו בחדר. עד איכן. אותי עזבו מקור מים חיים, שאני מבקש ממך, שים תמונה של צדיק בחדר שלך. קח ספר יהודי לספרייה שלך. ואתה, אנחנו מגיעים לפעמים בבתים של יהודים, אני מבקש ממנו סידור, אין לו בבית. חומש, אין לו בבית. סליחה, יש לי פה, אתה יודע, ספרים של ההוא וההוא, כל מיני גויים יש לו. ספר יהודי אין לו בבית. ספר יהודי אין לו בבית. הילד שלו מכיר את כל השמות של כל הרשעים שהיו בכל הדורות, אבל שם של צדיק אחד. מי זה רב סעדיה גאון? סעדיה? לא יודע, זה שם תימני, לא, סעדיה. מה הוא מבין? מי זה היה הרמב״ם? כן, בית חולים רמב״ם בחיפה, לא? הוא לא יודע כלום. מזעזע, מזעזע. שאל אותו מי זה היה הוא ומי זה היה הוא, הוא יודע הכל. יודע הכל! מה קרה לנו? רבותיי, מה קרה לעם הזה? שובו אליי, אומר, כשמחו חבר'ה, הלכתם, נפלתם, קיבלתם מכה בראש, ראיתם שרב אמר עוזבכם את השם, לא טוב לעזוב את הבורא, אולי תחזרו הביתה. לא, יבחר אלוהים חדשים. יש סטלין, נגמר סטלין, יש מייקל, יש מייקל, לא, יש את ההוא, סמי, סמי חמם הזה, איך קוראים לו? השחקן כדורגל הזה. מסי, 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 סמך ממי, מסי. כולם מצטברים כמו, הוא עושה חור בראש, כולם עושים חור בראש.
הוא ידפוק בגולגולת, ישים כזה מקום לשים סיגריה, כולם יעשו אחריו. שוגעים על כל המוח, תגיד לי, מה אתה מעתיק, את מי, מה, זה הדוגמה שלך? והיו עיניך רואות את מוריך, לבוא עיניך רואות את חמוריך. מוריך, תסתכל למורים שלך, גדולי העולם, תראה מי היה רבנו הארי, תראה מי היה הרמה, תראה מרן הבית יוסף, היה מלאך יושב איתו, לומד איתו. תראה רבנו ישראל בעל שם טוב, עליו השלום, הקדוש והנורא הזה. שהיה זוכה, תשמעו מילים של הבעל שם טוב. בעל שם טוב אומר, אדם, אנחנו רואים במוצאי שבת, אשרי מי שראה פניו בחלום, של מי של אליהו הנביא. אומר בעל שם טוב, אדם צריך מקווה בחיים שלו לראות את אליהו הנביא לפחות בחלום. יש אחד יותר, בחלום הוא כבר ראה, הוא מצפה לראות אותו במציאות. וואה, מי שראה אותו במציאות זה בכלל. מי שזכה ללמוד עם אליהו, וואו, וואו, וואו. אומר הבעל שם טוב, ותאר לך מישהו שהוא, הוא רוצה את אליהו, נכון? אבל דרך האחד שאליהו צריך לבקש רשות להיכנס אליו. אומר הבעל שם טוב, אני, אליהו הנביא צריך לבקש רשות להיכנס אצלי. הבעל שם טוב היה לומד חברות האימי, היה יורד מן השמיים אחיה השילוני. אחיה השילוני היה רבו של אליהו הנביא. היה יושב ולומד איתו. אומר שאליהו היה רוצה להיכנס, הוא לא יכול להיכנס כי הרב שלו בפנים, הוא לא יכול להיכנס בלי רשות. אז צריך לדפוק בדלת לשאול רשות ויכול להיכנס. וואו. אליהו שואל את הבעל שם טוב. יכול להיכנס קצת, להצטרף לחברות, לשמוע? אחי, לא עכשיו. אולי אחר כך, נראה. אנחנו נראה. אתם קולטים מה הולך פה. תראו איזה חכמים יש לנו, תראו איזה עולם. מי זה היה אחיה השילוני? רבי שמעון בר יוחאי. במילות השיר כולנו מכירים. ואמרתם כל לחי רבי שמעון, נכון? ושם נברא מעיין לו, זכר צדיק לברכה. ואחר כך כתוב, באות מם, מקום בחר בשמיה, עם הנביא אחיה, זה מבני עלייה, אדוננו בר יוחאי. עלה רבי שמעון יוחאי לשמיים. ואומר כשבחות, שמע, אתה אני לא מחליט לך. תעשה סיבוב, תראה איפה אתה רוצה להיות. הגיע לאיפה שאחיה השילוני אמר, פה אני רוצה להיות. משמעון בר יוחאי נמצא איפה שרבי חייא שלא נמצא. חייא שלא נמצא ללמוד חברות עם בעל שם טוב. אליהו הנביא צריך רשות להיכנס. עכשיו תגיד לי מי אתה רוצה ללכת. עם מייקל! סטלין! פו! ימח שמו, תן נשמתו צורר בצור מפתחות. ימח שמו ויאבד זכרו. צורר ישראל, צורר עולם. רשע, עריץ, מטורף, אכזר. כל המילים שתגידו זה קטן. אדם שהרגיש שלא. איך מת? כמו כלב מת. אמבח שמו. זה אתה מעריץ. זבל כזה אתה מעריץ. אדם ש... לקרוא לו אדם זה בושה. זה אתה מעריץ. על זה בניתם קיבוץ השומר הצעיר. על זה ייסדתם את בני הנוער. תתביישו לכם. שאנחנו מלמדים אותם על אברהם, יצחק ויעקב, יש להם השגות עלינו. תשמעו איזה השגה. השגה קשה. תראו כמה הם צבועים האנשים האלה, הם צבועים, הם צבועים. רבותיי, שביבי היה בשלטון, הם יום ולילה לא הפסיקו לאכול אותו. לאכול אותו חי. והיום שהממשלה הזאת עושה את כל הטעויות, התקשורת עוטפת אותה באיזה אהבה. מצוין, מעולה, אהלן. העולם מתרסק לחתיכות, אין כסף בתיכונים. הערבים עושים מה שרוצים, מחבלים ברחו, אף אחד לא יודע איפה הם, מעניין באמת למה. פתאום לא יודעים למצוא אותם. מה קרה? לא יודעים לעבוד. עבאס אומר להם, תיזהרו אם תמצאו אותם, אה? אני עוזב את הממשלה, חרם. לא מצאנו אותם. עשינו ככה ולא רואים. לא יודע. הם בחו. אי אפשר למצוא אותם. נכנסו בתוך המערות. רבותיי, העולם הזה נהיה מטורף. אנשים פה משתגעו לגמרי. אנשים פה השתגעו לגמרי, תשמעו איזה שקרנים, תראו כמה הם מעוותים. תראו כמה אנשים ששונאי תורה, מי שהולך אחריהם הוא טיפש. מדברים פה על סטלין, מדברים פה על רוצח שאנשים מאדירים אותו בעיני ילדים. לפני כמה זמן, הבן שלי, רבי שמואל, נראה לי, אחד בכנסת, לא יודע איך קוראים להם, זרובה הזאת, לא מצווה לזכור את השמות שלהם, מצווה לשכוח. אני לא רוצה לזכור גם. ומה היא אומרת? צריך להפסיק את הלימוד של התנ"ך בבית ספר. יש ללמד את הילדים יותר על חברה. איזה חברה? בוא נעשן סמים ביחד, יאללה. אחי, אתה בא חברה? יש לך נפס? יאללה, שבת והי נפס, אחי. תגיד, מה את מבלבלת את המוח? כל כך הצלחתם, יא מטומטמת? הצלחתם במשהו? הרסתם את הנוער עד היסוד? במה הצלחתם? תתביישו לכם, להרים את הראש שלכם בכלל. שמו מה אמרה נציגת הכנסת דאז, שרת החינוך שולמית אלוני. שהרב עובדיה אמר שביום שהיא תמות הוא יעשה מסיבה. אמר, ביום שהיא תמות,
אני עושה מסיבה. ככה אמר רבא שיעור. ככה הרב אמר. אמר, זאת רשעית, שתמות אני אעשה מסיבה. היא אמרה ככה ברדיו יום אחד, תקשיבו טוב. ללמד ילדים תנך? זה ממש פשע. אז הכתב אומר לה, לא הבנתי, למה? מלמדים שמה שאברהם לקח את יצחק לשחיטה. מה ילדים ילמדו? לשחוט את הילדים שלהם? איזה חמודה. שובי, שובי, השולמית. שולי נעליים. דרובה. תגידו לי אתם, רבותיי, כמה סיפורים עד היום שמעתם שילד שחט את הבן שלו בגלל עקדת יצחק? אחד שמעתם? בחיים לא. כמה ילדים שמעתם שרואים סרטים על רצח? איך קראו לזה? סרט? המסור? יש דבר כזה? המסור. פעם היה, גם אם אני לא זוכר כבר את השמות שלהם. לא יודע, מה זה היה שם? שמלמדים איך לגנוב ואיך לפרוץ בתים, לא זוכר. אוקיי, בקיצור, אל תשאל. משם כולם יוצאים צדיקים. אחרי הסרט אומרים, רבי חנניה בן קשיא אומר, צעק. תגידו, מה אומרים שם? עושים השכבות אחרי הסרטים האלה, השכבה עושים. תגידו לי, את מטומטמת? רבותיי, הם שומעים את עצמם האנשים האלה, מגדלים ילדים על סטלין, היא אומרת, אבא שחט את בנו. אבל הוא לא שחט אותו בסוף. לא? סליחה. יעלייך. הוא בכלל לא שחט אותו, זה היה ניסיון עם טומטמת. זה כמו שמה שמישהו פעם אמר, אתה יודע אחי, מה? עכשיו הארכיאולוגים מצאו משהו, תגלית, אין דברים כאלה, מה? מצאו את העצמות של הפרות, הפרות השמנות והרזות, מהחלום של פרו. לא! גם את זה מצאו, הטומטם זה היה חלום, יא אבל. אבלים, היי אדם טומטם, מה אתה רוצה למצוא? חלום! יצחק לא נשחט, טמבלית! השם ניסה! ואנחנו עד היום חיים בזכות זה, קראנו את זה בראש השנה. והאלוקים ניסה את אברהם, המדרש אומר, ביום ראש השנה יצחק אבינו עלה לעקדה. ועד היום תוקעים בשופר של איל, לזכור זכותו של יצחק. וזה מה שמחזיק אותנו. סטלין לא מחזיק אותנו. סטלין שחט אותנו. ממש שמו שאני מזכיר את השם שלו, אני מרגיש מערבולת בפה. צריך לשטוף את הפה עם צודה קאוסטיק אחרי השם המסריח הזה. אני לא צוחק איתכם, פשוט מזעזע. איכס, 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 לקחת ילד תמים יהודי ולמד אותו, שזה איך, מה זה, מה זה? איי, שובו, שובו, שובו אליי ואשובו עליכם, אחים יקרים, איפה אנחנו אוחזים? מה אני אגיד לכם? השקר המטורף הזה כבר עבר כל גבול. ואני אומר לכם, מי שמרגיש היום לא בא לו להקיא, לא עולה לו הכל למעלה, אני אומר לכם, הוא לא בגדר בן אדם. אתה מסתכל מה שקורה מסביב, הכל צף, אתה רואה, בואי נעד, עד מסכנים העם הזה, עד כמה אפשר לעבוד עליהם? אפשר לעבוד על מי שלא עוסק בתורה, מי שעוסק בתורה, מבין שזה משוגעים, המסכנים, העם חמי. וואו, ראית מה אמרו ברדיו? אחד אומר לך, שמע, מה, מפורש אמרו בטלוויזיה. מה זה מפורש? מה זה, הרמב״ם? מפורש ברמב״ם. מפורש בטלוויזיה. מי עמד בטלוויזיה שאמר את זה? איזה מצורע, זב, מה הוא שמע? מי זה הבן אדם הזה שעומד מאחורי המידע הזה? תגיד לי, אתה רציני? מי שרוצה לחיות נכון, תדעו לכם, אחים שלי, מי שרוצה לחיות נכון, אני אוהב אתכם. אתם יודעים מה ההבדל בין גדולי ישראל, בין תלמידי חכמים, לבין מנהיגים אחרים? גדולי ישראל אוהבים את עם ישראל. יש להם אהבת ישראל. כואב להם. הם יכולים לשבת ולבכות. לבכות, לבכות ולהתפלל על כלל ישראל, על כל, על יהודי שהם אפילו לא מכירים. אני אספר לכם סיפור. פעם בא מישהו, תשמעו מה זה. מישהו בא לחפץ חיים. מה קרה לו? הרופא בדק אותו, הוא היה חולה מאוד, הרופא בדק אותו, והרופא אמר לו, שמע, גיליתי לך איזו מחלה, כמו היום בר מינן המחלה הידועה, יש לך שבועיים. שבועיים אתה איננו. קיצור, תנצל את השבועיים. טוב. הוא התעלף. התעלף. מה עושים? שמע שיש חפץ חיים. נסע לרדין. אמר כבוד הרב, אני לא עושה, עזבי פה עד שאתה מברך אותי. אתה חייב לברך אותי שאני אצא חי, שאני אשאר חי. יש לי אישה, ילדים, הרב! תתבלל עליי! חפץ חיים אמר לו, אתה יודע מה? אני מוכן להבטיח לך שאתה תחיה. בעזרת השם אני אתפלל עליך, אני מבטיח לך שתחיה. בתנאי אחד. אתה לא מספר לאף אחד שהיית אצלי והבטחתי לך את מה שהבטחתי לך כדי שלבוא אליי עוד אנשים.
הרב, אני מבטיח לך. אוי ואבוי, תדע לך, ביום שאתה מספר, אתה בבעיה. קיצור, הבטיח לרב, הלך הביתה, רבותיי, הולך לרופא, בודק אותו, אומר לו, אדוני, זה לא אתה. כנראה זה התאום שלך. זה לא יכול להיות, אין לך כלום. אמר לו, מה זה התאום שלי? זה אני. מה עשית? לא משנה. לא משנה, הלך הביתה. חיים זה 20 שנה. ב-20 שנה אשתו, כמו נקר, מה עשית? איפה היית? תגיד לי, אכלה לו את הראש, סיפר לה. איך שסיפר לה, חזרה לו המחלה. תקשיבו טוב, הוא חוזר לחפץ חיים אחרי 20 שנה. הרב! תעזור לי! סיפרת? כן. אני מצטער, אני לא יכול לעזור לך. למה? מה, הרב השתנה? מה, המתק סמים לא עובד יותר? מה כאילו, נגמר הבטריות? אומר לו הרב, אני גלה לך סוד. תקשיבו מה זה, רבותי, החפץ חיים לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא. אין לו שום קשר אליו, הוא בא אליו במרחק, תשמעו מה אומר לו. לפני 20 שנה הייתי צעיר, היה לי כוח לצום בשבילך 40 תעניות. אני היום זקן, אין לי כוח. אתה, אני רוצה לראות אחד גבר, אחד בא אליך, אומר, תשמע, אני חולה. פלל עי, טוב. אני 40 יום לא יאכל. אני אוכל אותך! אתה מבול? וואלה, צום גדליה, כמעט הלכתי למות. לך, לך! מי זה בשבילך? הוא לא יודע מי הוא, מה הוא, למה הוא? 40 יום ישב עליו בתענית! תראו לי את הגבר הזה! בואו תביאו אחד מהכנסת שיצאו בשבילי. אתם יודעים מה יקרה לו? יצאו לו קצף מהאוזניים ועשו... יצאו בשביל עצמו, הוא לא צם ביום כיפור המעבול הזה. הוא יצאו בשבילי? אותי תבינו על מה אני מדבר. אתה נמצא בתוך מערכת של עם ישראל, זה גדולי ישראל. מרן הרב עובדיה יושב בוכה על הרצפה. צורח על כל אלמנה, צורח על כל אישה שיושבת על המשבר ללדת. איפה יש דברים כאלה בעולם אחר? תגידו לי, תראו את הנפתלי בנט הזה. תראו את הבנדיט הזה. דבר איתו אבא של חייל. דבר איתו בטלפון. אבא של בראל. שמקום דמו. אתם שמתם לב איזה שיחה מזעזעת? מישהו שם לב שבנט בכלל לא הקשיב לו? אני מתערב אתכם, הוא שיחק בטטריס. הוא לא הקשיב לו בכלל. אין שום תגובה. אחרי שעה, מה שלום יוסי? תגיד לי, נבדקת פעם בהסתכלות פסיכיאטרית? יש... אני אומר לכם, אם פותחים את הראש, לא רואים חוט, גוזרים, נופל לאוזניים. אין כלום שם. זה לא נורמלי הבן אדם הזה, זה מטורף. הוא הלך לשבת עם ביידן, הוא נרדם. בוא נראה, איפה הביאו את המטומטם הזה? לך, לך. איפה הביאו את המשוגע הזה? מה הוא אומר? כנראה שר לו איזה שיר ערש, לך תדע. ג'ו ביידן, לך לישון. לא, כאילו, אני יודע. יופי. מה הוא יגיד לו? עבודה, זה אמיתי מה שקורה פה מתחת לפרצוף שלנו, תגידו לי יותר. אוי לנו מיום הדין, מה אני אגיד לכם, אחים? אבל אתמול צעקנו בתפילה, והרשעה כולה באשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. היי, שהשם יעזור לנו. ותמלוך אתה השם לבדיך, שבאמת מי שימלוך עלינו זה רק הבורא יתברך. שנתחיל להבין שהמן מלכי רבנן, המלכים האמיתיים הם תלמידי החכמים, הם תופסי התורה. תדע לך, מי שמציל את עם ישראל הכי הרבה, זה אלה. ובזה אני אסיים לכם. אנשים היום, הגמרא אומרת, שדור שבן דוד בא בו, הדור שמגיע משיח, דלטוריה בתלמידי חכמים. כולם מדברים על תלמידי חכמים. גנבים, עשקים, עשקי קופת הציבור, עלוקות, מוצצי דמים, דוסים! די, למה שיש לך צרות, אתה הולך לדוסים להתפלל. אמרתי לכם פעם אחת, אמר, דוסים! נמאסתי! בא אליו הרב, אומר לו, תקשיב לי טוב. תקשיב לי טוב, פעם אחת, אני אומר לך עוד פעם. כשאתה נולד, בא רב, חותך לך. אתה תגדל ברב, יעשה לך בר מצווה. עוד תגדל, יבוא רב, יעשה לך חופה. תגדל עוד קצת, יבוא הרב, גבור אותך. מאז שאתה נולד, עד שאתה בית, הרב איתך. תרצה או לא תרצה, הוא איתך. למה, תתן פעם לקדי לגבור אותך, או שתתן לקומר? לא. אז מה, לאן אתה בורח? רב יהיה איתך אם תרצה, ואם לא תרצה. כי זה הדת שלך, אז לאן אתה בורח? אני אספר לכם, החפץ חיים, דיברנו עליו, זה שבוע שעבר היה פטירה שלו, כנראה משמעים, בשביל זה מביאים לדבר עליו. זכותי הגן לכל ישראל, ענק שבענקים היה. ענק שבענקים היה, ענק שבענקים היה. רבותי, אי אפשר לתפוס בשכל את הירשת שמיים, את אהבת השם, את ההתמדה של התורה של האיש הזה, אין דברים כאלה. אוי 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 אוי, אומר החפץ חיים, אנשים צוחקים על לומדי תורה, אומר פעם היה איזה שיר אחד גדול. שיר גדול, ביל גייטס.
עשו לו ספינה, בזמנם, אתם יודעים, הספינות, לא כמו היום מנועים, המנועים של היום, זה היום מנועים שעובדים על פחם. אז למטה יש חדר מכונות, ושם עומדים הפועלים. והפועלים עומדים אכן, כל הזמן זה העבודה שלהם, עם עתי חפירה, ואופ, זורקים כל הזמן לתוך המבער של המנועים, זורקים את הפחם. וככה המנוע של הטורבינות של הספינה עובדות, וזה נותן לספינה את הדחף. וזה יושב לו למעלה העשיר, עם חליפת חורף, קשורה פה עם הזה, שותה תה, תה מהביל של צמחים, עוגיות קינמון, יש לו ביד איזה סיגר קובני, מוצא צידו שיצטרף העולם, עשיר כמו קורח. אבא, להסתכל על עצמך, איך אתה נראה? אומרת, ראיתם את הגודל של הים? איך אדם נראה על הים? בתוך הסירה, איזה חמוד כזה. איזה קטנצ'יק אתה. טיטניק! מה אלי בתוך הים? נראית כמו, אתה יודע, כמו גוד ששט באמבטיה. יעני, השם אומר לים, תעשה להם רכבת הרים. עושה לך אחד, ספינה שודדי ים כמו בזה. אתה כולך על הגלים עכשיו, לאן? אתה צוציק. עבודי ואתה אחד יושב בספינה ופתאום אומר, רגע, רגע, מה זה? אני לא מכיר את כל הספינה, ראיתי את כל החדרים, חדר אחד סגור, אני חייב לראות מה זה. אמרו לו, אדוני, מה יש לך לכנס להם? זה חדר מכונות. חדר מלוכלך. מלוכלך אצלי בספינה! לא יקום ולא יהיה! יקום ולא יהיה, פקח עליך, לא יקום ולא יהיה. זה חדר מכונות, אבל. הלך, פתח את הדלת, חושך בעיניים שלו, הוא רואה פועלים. כולם, אתם יודעים, הפנים שלהם רואים רק עיניים. הכל שחור. איכסה! מה זה הלכלוך הזה? אדוני, פה זה חדר מכונות. לא, שלא יהיה פה חדר מכונות. בשום פנים ואופן, תפנו פה את הכל. לא, אדוני, מה זה? האונייה לא תזוז. מה זה? שטויות, האונייה זזה מלכלוך? תציעו הכל. תציעו הכל, תציעו הכל. זה מטומטם זה. פינו את הכל והספינה עצרה. אומר, למה הספינה לא זזה? בלי שחורים זה לא זז. אומר החפץ חיים, אנשים באים ואומרים, מי זה השחורים האלה, הדוסים האלה? אומר, זה הטורבינות, זה מזיז את המדינה. אה! תעיפו את כל השחורים האלה! ליברמן, תקצצו להם! עוד מעט תקצצו לך את האף שלך. מה יקצצו? אלה מזיזים את המדינה. אלה כל המנוע זז קדימה בזכותם, אומר החפץ חיים. אתה מדכא את זה? הספינה נעצרת. ואתם רואים את זה היטב היום, איך כל המדינה נעצרה. הכל נאמד, אין כסף לבתי החולים, כי כבר נתנו את הכל לערבים, לא נשאר, מצטערים. אבו מאזן לקח, ההוא לקח, ההוא לקח, ולא נשאר, אני מצטער. סבתא בשלדיסה, נתנה לזה, נתנה לזה, ולזה לא, לא נשאר, מצטערים. אתם מבינים מה הולך כאן? מי שחושב להילחם בתורה, הוא לא יודע שהוא לא יורה לעצמו הראשון ברגל. מי שמבין, רבותיי, מה העוצמה של הימים הללו, צריך להבין שהכוח שלנו זה כוח של תורה. כוח שלנו זה כוח של מצוות, כוח של תשובה. אין ישראל נגאלין אלא בתשובה, אומר הרמב״ם. שנאמר, ובא לציון גואל, איך? ולשווה פשע מיעקב, נאום השם. זה התשובה שהשם יחזרו ויתחזקו. אבל חברים יקרים, עשרת ימי תשובה, כל אחד יקבל עצמו להתחזק בשמירת שבת. תתחזקו בשמירת שבת. רבותיי, גם מי שלא שומר כל השנה, השבת הזאת אני שומר, לא משנה מה יהיה הלאה. תשתדל גם הלאה, אבל השבת הזאת אני שומר. תדע לך, אח שלי, יכול להיות שהחיים שלך תלויים בשבת הזאת. אני חייב לספר לכם עוד פעם את אותו סיפור שקרה פה, במקום הזה. היה פה בחור אחד שקראו לו ישראל. היה מגיע מרמלה. הוא היה מגיע לפה כל שבוע, במשך שנים. ביום הראשון שהוא הגיע לפה, הוא אומר לי, כבוד הרב, היום זה פעם הראשונה שחבר שלי הביא אותי לשיעור, אני לא מסוגל לשמוע רבנים. שמעתי אותך, קרעת אותי. אני למדתי בישיבות ואני לא שומר, לא כיפור, לא שבת, לא תפילה, אני אוכל חזיר, אני אוכל הכל. תשמע, אני ממשיך לבוא לשיעורים, הוא התחזק, הוא התחיל לשמור פה שבתות, תפילין, אתם לא מאמינים, הבן אדם היה לא מבטר על שום, תפך העולם. יום אחד הוא דיבר איתי על השבת והסביר לי כמה קשה לו, אמרתי לו, ישראל, תשמע מה אני אומר לך, אתה בעולם הזה, התיקון שלך זה השבת, אני אומר לך, אני שם הכי קשה שלך, אל תעזוב אותו, תשמע בקולי, תחזיק בזה, אתה תרוויח. אבל אתה שמר שבת, שמר שבת, היה מגיע לשיעורים, פתאום תקופה הוא נעלם. אחרי זה עוד פעם הוא חזר, נתתי לו תפילין, הוא הפסיק להניח, דאגתי לו לתפילין עוד פעם, הוא התחיל להניח, אבל שבתות הוא התחיל לזייף עד שהוא חילל שבתות. היה לו אישה ראשונה שהוא התגרש ממנה ואישה שנייה שהתחתן איתה, ילדים משניהם. תקשיבו טוב רבותיי. הוא לוקח את אשתו ברכב ושני ילדים, הם נוסעים ברכב במושב אחי עזר ביום שבת, מוצא שבת אני פוגש את דורון יזוב, הרב, שמעת מה קרה?
אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, ישראל, אשתו ושני ילדים נהרגו במקום בשבת בתאונת דרכים. זהו. הזדעזעתי עד עמקי נשמתי. אתם יודעים מה הכי מפחיד אותי? לא המוות. איזה בושה להגיע לשמיים בן אדם שמת בתוך חילול שבת. איזה פדיחה. למה מת? הלוואי שמה שאני אומר עכשיו עילוי נשמתו. עכשיו אני רוצה לספר לכם, בתוך הסיפור הזה סיפור יותר מפחיד. הילדים שלו האחרים, עוד שניים היו צריכים להיות איתו באוטו, שני בנים. היו באותו שבת, היו טיול בבית ספר בתוך, במירון. חזרו משם, בבית הספר אמרו, השבת הזאת, בית ספר חילוני, השבת הזאת, מי רוצה לקבל עצמו לשמור שבת? אני יודע למה. שני הילדים האלה קיבלו עצמו לשמור שבת. אבא אמר להם, בואו איתי, הם לא באו איתו. שניהם ישארו חיים והשאר מתו. אתם שמעתם מה שקרה פה? מזעזע, אה? אז למה אתה חושב שאתה שומר על השבת? אולי תבין שהשבת שומרת עליך? אולי נעשה איזה ריסט במוח ונתחיל להבין שפה לא הפקרות ולא אפשר לעשות מה שרוצים? יש בחירה, אבל יש גם בחירה. כל אחד מאיתנו יתפוס עצמו לידיים, יקבל עצמו, יתחזק בימים הללו, שנות דרך, שנות כיוון. והקדוש ברוך הוא ימינו פשוטה לקבל שווים ומצפה לכל אחד ואחד מאיתנו. שכל אחד יבין שיש לו זכות גדולה. ואני אומר עכשיו עוד פעם, לתת לכם להבין. אני רוצה שכל אחד יבין מה המעשים שלו עושים. אני עמדתי פה וביקשתי לעזור למשפחות לחגים. ואשרי מי שנתן. ברוך השם, הגענו למעלה מ-20,000 שקל. ונתתי למשפחות. ואיזה עושר בעיניים. איזה כיף לראות את זה ולדעת שהאנשים שלנו הם גיבורי כוח עושה דברו. ואף אחד מכם לא יודע מה הוא הציל את עצמו בזכות הדברים האלה. נתתי 500 שקל. כן, אבל מה הרווחת? אל תספר לי מה נתת. אם היית יכול לראות מה קיבלת, היית מוכן לתת 50,000 ו-500,000. אני אומר לאנשים, תעשו רק כבל הישיבה, עושה לי פרצוף על 50 שקל. אתה לא עושה טובה לאף אחד. אל תעשה. לך, לך. אל תעשה, ארון עושה את נוסף. לי יש זכות לתת לך זכות להיות שותף. לא רוצה, זה לא שאתה לא רוצה, אין לך זכות להיות שותף. תדעו לכם, לא כל הרוצה לקפוץ קופץ. זה גמרא מפורשת מה שאני אומר לכם. לא כל אחד יכול. מי שיש לו זכות רק יכול. אני אומר, כל אחד ידע. יש לך זכות, בונים בניין בישיבה, אתה יכול לקפוץ על העגלה, להחזיק. אחרי שהבניין יבנה, תגיד, אני רוצה לקנות פה חלק. אם ייתן אשכול בתו באהבה בו, זה יבוא זו לו, זה כבר אחרי מעשה. רבותיי, כל אחד יש לו זכויות ללכת ולתפוס ולתפוס ולתפוס. היי אלמה כבילול אדם, העולם הזה דומה לחתונה, כמה שאכלת, אכלת. אחרי זה באו מלצרים לקחו, מה לא לאכלת, הפסדת. אז לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו יתחזק. ואני אומר, יש פה עלונים לקחת. רבותיי, כל אחד יהיה שופר של הקדוש ברוך הוא. לא ביקשו ממך כסף, לא כלום. ככה עלונים תחלק בבתי כנסת. תתרח קצת, שתי צעדים תעשה לעוד בית כנסת. תזכו אחרים. בפרט עכשיו, לפני יום הכיפורים. רבותיי, אנשים יראו את העלון, אחד יכול לקרוא מאמר, טק, ניצוץ אחד עלה לו, כל זה שייך לך. אתה מבין משהו זה? תעשו, תעשו, תעשו. יש לכם הזדמנות לשלוח מסרים לחברים. יש שיעור. תגיע לשיעור. שבוע הבא יש שיעור. אתם חושבים שאני, מה? שבוע הבא יום חמישי? זה צאת הצום, בכלל אנחנו. לא, אחרי זה כבר, גם כן, יש לנו חול המועד. אז עוד שלושה שבועות אנחנו נפגשים עוד הפעם בעזרת השם. וזה, מזה אני הכי מפחד, מהרווחים האלה. מהרווחים האלה אני הכי מפחד, רבותיי. כל אחד מאיתנו, מה? שבוע הבא זה מוצאי צום. יש ביום שלישי ביהוד. אני מבקש, כולם יעשו מאמץ, להגיע שלישי ליהוד. ככה, ערב לפני יום כיפור. להגיע לשיעור. בעזרת השם יתברך, יום רביעי זה כבר ערב כיפור, אז יום שלישי יש לנו גם כן את הזה. וואי, זה לא טוב. מה עושים עם יהוד? טוב, בעזרת השם, אז שיעור בישיבה, נגיע לישיבה, רחוב הקרן 7, באיזה שעה שיעור? 10? מתי אנחנו עושים? 10 תשליך בפארק הלאומי, מי שלא הייתנו אופן בתשליך בערב יום הכיפורים, תשליך מיוחד של רבנו יוסף חיים, זה לא התשליך של ראש השנה, שכאלה אומרים לי, עשיתי כבר תשליך. מה, אני לא עשיתי? עשית, גם אני עשיתי. אבל יש עוד תשליך אחר של הבן איש חי שעושים אותו בערב יום כיפורים, וכל אחד מוזמן להגיע בשעה 10:30. ב-10 אנחנו נמצאים בפארק לאומי בעזרת השם יתברך ברמת גן, עושים את התשליך הזה, זה לוקח ממש 10 דקות, ואחר כך חוזרים לישיבה בעזרת השם, עושים שיעור ועושים מטרת נדרים וסליחות ברוב עם. אז אנחנו מצפים לראות את כולם בעזרת השם יתברך, ואני רוצה לברך את כולם בגמר חתימה טובה, שתזכו לשנים רבות נעימות וטובות, חיים טובים ומושרים, חיים של תורה ויראת שמיים טהורה, שיזכו כאן כל הרווקים בעם ישראל כולו לזיווגים הגונים, הרווקים והרווקות, כל אלה שנשואים שיזכו לזרע קודש בר קיימא, לפרנסה טובה, לחיים טובים, נזכה כולנו לראות פני משיח צדקנו, בורא עולם יאמר די לצרותינו, וישלח לנו משיח צדקנו. ורבותיי, כן, יש לכם זכות, מי שלא מתפלל איתנו בראש שביום כיפור, אז הוא יכול גם עכשיו להיות שותף ולקנות ברכת השנה.
ואני אומר לכם עוד פעם, רבותיי, 1,800 שקל זה לא כסף. 1,800 שקל אתה משלם, שנה שלמה, בשנה יש לכם בונוס, נותן לכם עוד חודש בחינם. שנה זה שנה מעוברת, יש לך 13 חודש. שמברכים אותך בהיכל, כל פתיחת ההיכל, אתה, בני ביתך, מי שאתה רוצה, אתה רושם, ואתה יכול לחלק את זה לתשלומים. 1,800 שקל, שנה שלמה, השם שלך מתנוסס בהיכל, כל פעם בישיבה שאנחנו פותחים את ההיכל ומקוראים בתורה. אני, ביחד עם הבחורים, קוראים פרק תהילים, ואני מזכיר את כל השמות, ואני מברך אותם ברכה פרטנית, בריאות, פרנסה, שפע, הצלחה, הגנה ושמירה.